שיש שינוי. עכשיו השינוי, אתה יכול לחוות אותו כטוב, אתה יכול לחוות אותו כרע. באמת? אם נגמר השינוי, או אם השינוי מתחיל לחזור על עצמו, אז אתה גם הרבה תחושה. ובגלל שאני הייתי זוכר את הכאב אוזן לפני כמה שנים, אז... לא, אם היית עכשיו חווה בחוויה שלך כרגע את הכאב הקודם, אז לא היית יכול לחוות כאב חדש, כי אתה חווה את הקודם, לצורך העניין. אמרנו שאתה צריך שינוי בתחושה. עכשיו בוא נמשיך, אז קודם כל הפואנטה היא פשוטה. האוזן אתה לא מודע לקיומה, עד שאתה לא חווה יתרון או חיסרון כלשהו. Okay. יפה. עכשיו בוא נתחיל מההתחלה. מה רצית לגבי הקיום שלך? תגזור מכך שאם אתה חווה את הקיום שלך, זה אומר שאתה חווה סוג של... סוג של שינוי, קודם כל, סוג של תנודתיות. עכשיו איפה אתה חווה את התנודתיות? כשאתה מסתכל, למה אתה מרגיש שאתה קיים? מה שאני מבין. כן, אבל למה אתה חושב שאתה קיים? התנודתיות היא מול מה שאתה לא. תסתכל על זה, אתה מרגיש שזה אתה? לא. תסתכל על זה, אתה מרגיש שזה אתה? Okay. יפה. התנודתיות הזאת היא זו שיוצרת את חוויית האני. Okay. באופן כללי, זה הרעיון. מה שלא אני, מה ההפך של אני, לא אני. יש אני, אין אני. יש אני זה אני, לא אני זה אין אני. התנודתיות שבין יש אני לאין אני, מה זה, זה הרצון השם הזה? מה נסתם לך? טוב, מה אתה רוצה? דבר, מה נסתם? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בסוף? בלי הקדמות. האוזן לא מעניינת. מה אתה רוצה? לא לחוות כלום. אוקיי, לא לחוות כלום, אפשר? תנודה או שאני אסכור את כל התנודות. אוקיי, רוצה לא לחוות כלום. יפה, אמרת את זה אותו נכון. אם היית אומר, אני רוצה לחוות כלום, זה בעייתי. לחוות, זה ביחס למשהו אחר. לא לחוות, זה יותר פשוט, לא לחוות. עכשיו, לא לחוות כלום, ברמה העקרונית, אתה יכול להגיע לזה, על ידי שאתה יוצר השתוות של חוויות. בפשיטות, אתה רוצה לא לחוות כלום. לדוגמה, אתה חווה הנאה. אתה חווה סבל, אתה חווה עושר, אתה חווה עצב, אתה חווה יופי, אתה חווה קיור. אם אתה רוצה לא לחוות כלום, אתה צריך בו זמנית לחוות את שתי החוויות המנוגדות. אם אתה נגיד, רוצה לאכול ולא רוצה, אם אתה רוצה לאכול ואתה אוכל, הנאה. אם אתה לא רוצה לאכול ואתה אוכל, סבל. אם אתה רוצה לאכול ולא רוצה לאכול באותו מידה, אז זה משנה לך אם אתה אוכל או לא, בחוויה? יפה, אתה לא חווה כלום. אם נגיד אתה שמח שהוא פה, אתה חווה הנאה. אם אתה לא רוצה שהוא יהיה פה, אתה חווה סבל, אבל אם לא אכפת לך, אתה חווה לא הנאה ולא סבל, אתה לא חווה כלום ביחס אליו. זאת אומרת שכדי להגיע למצב שאתה לא חווה כלום, אתה בעצם צריך לחוות את שתי החוויות המנוגדות בו זמנית. אתה הבנת את זה? ברמת העיקרון. אז זה לא יהיה אכפת לו, נדע? כן, אבל איך עושים את זה? לא, אז במילה לא יהיה אכפת לו. זה לא שהוא אומר לא אכפת לי. הוא אומר לא אכפת לי, הוא יכול להגיד את מחר לא אכפת לי, אבל אכפת לו. בפרקטיקה, כל דבר שאתה רואה אותו, אם אתה תכריח את עצמך למצוא את היתרונות שלו, ותכריח את עצמך למצוא את החסרונות שלו, עד שיהיה שווה, אתה לא תחווה כלום. כן, אבל נגיד עכשיו לא אכפת לי אם הוא פה או לא פה, אבל זה לא כמו שאין פה כלום. אתה לא חווה כלום ביחס אליו. בטוח יש משהו, עובדה שאני חווה אותו. גם אתה חווה, לא, כן, ביחס לאותה ישות. כי כאילו גם פה יש ישות שאני לא... יש שם ברגיל רק מאחוריך. אתה חווה אותו? לא. יפה. למה? כי אין לך שום דעה עליו, אין לך שום דעה עליו, שום התשובה. זה שוויון מודי. משהו כזה, כן. אבל אם אני מספיק שאני כאילו מודע אליו, אז ממש יש בעיה. אתה רוצה לא לדעת שהוא קיים? כן. אוקיי. לא, כי לפני כן אתה הגדרת, אני רוצה לא לחוות כלום. דיברת על חוויה. אני עניתי לך על החוויה, תשים לב מה אתה מבקש. עוד פעם, אמרת, אני רוצה לא לחוות כלום. על חוויה, לא אמרת, אני לא רוצה לדעת שיש מופן. אמרת, אני לא רוצה לחוות כלום. אתה מסכים איתי שזה מה שאמרת? אמרת, אני לא רוצה לחוות כלום. תשובה, אם אתה רוצה לא לחוות כלום, תיקח כל חוויה. למה אני חווה אותה? תן דוגמה, בוא נתרכז עד בחוויה. נגיד שאתה נועל נעליים, אתה חווה חוויה של... נוחות. סבל? למה סבל? למה
אוקיי, יפה. עכשיו תמצא, סבבה. עכשיו אתה צריך, אם אתה רוצה לא לחוות את זה, אתה צריך לשאול את עצמך, מה טוב בזה שאני שובל, לדוגמה. מה טוב בזה שאני שובל, מה רע בזה שאני נהנה. עכשיו, אם אתה תגיע להבנה מה טוב בזה שאני שובל ומה רע בזה שאני נהנה, אז זה בסוף, יתקזז לך, אז אתה לא תחווה כלום. זה, זה בכללי. תראה, אם אתה בסוף תגיע למצב של יתרון וחיסרון שווה, אתה גם לא תהיה מודע שיש נעד. אם תרצה, אני אמיק חמיד. כשתהיה גוף דם שזרתי בגוף שאני לא מרגיש, שתהיה לי בעיה באחד התאים, אתה מרגיש את הקיצה או משהו? תראה, אחת ההנחות יסוד שלך אומרת שאתה זה שמתפעל את המערכת. זאת אומרת, אחת מהנחות יסוד שלך, נכון? כן. אתה נועל נעליים. זאת אומרת, למה אני צריך לנעול נעליים? אתה מניח שאם אתה לא תרצה לנעול נעליים, אז אתה לא תנעל נעליים. אתה מאוד יכול להיות שאתה בכל מקרה תנעל נעליים. רק שאולי מי שאתה חושב שאתה, מי שאתה באמת לא ידע על ההוא שעובר נעליים. כזה יכול להיות. זה סתם סרט. יכול להיות שאתה פשוט, הנעליים האלה בכל מקרה הוא צריכות לי, מישהו, בכל מקרה הגוף הזה היה צריך לנעל אותם, זה בכלל לא קשור אליך. במקרה אתה רואה את זה, במקרה אתה חושב שזה אתה, ואז אתה אומר, רגע, למה אני נועל נעליים? אבל מי אמר לך לנועל נעליים? מה זה קשור אליך בכלל? עכשיו בוא נחזור עוד פעם, תגיד לי מה אתה רוצה. ותנסה להתמקד יותר, מה אתה רוצה? עכשיו תקשיב, תעצור. עכשיו תקשיב, תעצור, תקשיב. אני אשאל שאלה ותעצור. מה אתה רוצה? עכשיו אל תענה לי, תחשוב מה אתה רוצה. עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה, למה אתה רוצה את זה, ועכשיו תענה לי. הבנת על המדי? מה אתה רוצה, אל תענה לי. עכשיו תחשוב על זה, למה אתה רוצה את זה, עכשיו תענה לי. למה אתה רוצה את זה? להרגיש טוב. יפה. אז מה, אתה לא מרגיש טוב? אתה רוצה להרגיש רק טוב? מה אתה רוצה, רק טוב? גם טוב, חצי טוב, מה יספק אותך? לא, אני לא רוצה לחוות את הלא טוב שלי בעתיד. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אני מבין כדי שכדי לחוות טוב, אני צריך לחוות רע. נכון, אמת. לא, לא כדי לחוות טוב, כדי לחוות טוב ולהיות מודע אליו. כדי לחוות טוב, נגיד, אוקיי. אוקיי, אז... לא, אני לא רוצה. מה אתה כן רוצה? מה אתה ממליץ? מה היית מבקש? מה יהיה? תראה, קודם כל אתה מבין את ההיגיון שבלי להרגיש רע אי אפשר להרגיש טוב. היי, תראי לך, אם אתה לא תהיה רעב, איך תהיה סבב? אתה סגור על זה? יפה. אז מה אתה רוצה עכשיו? אתה מבין עוד דבר, שבלי להיות סבב אתה גם לא יכול להרגיש רעב. למה אתה מבין את זה? אם אף פעם לא היית סבב, אתה לא יכול לדעת שאתה רעב. זאת אומרת, אתה אף פעם לא מרגיש יותר רע. זאת אומרת, אתה אף פעם לא מרגיש יותר רע ממה שאי פעם הרגשת טוב. נכון? אתה לא יכול להרגיש יותר רע ממה טוב. מה שאתה יכול להרגיש טוב. אם לא היית יכול לדמיין את הטוב, לא היית יכול להרגיש רע, הפוך. אז אני מדמיין שאם יהיה לי חוסר מודעות לשום דבר. רגע, אז מה אתה רוצה? לפני מה אתה מדמיין? מה אתה רוצה? מרגיש טוב. אוקיי, אתה מרגיש טוב, אתה לא מרגיש טוב? להרגיש טוב בלי להרגיש רע. להרגיש טוב בלי להרגיש רע? כן. בוא נבדוק אם אפשר. נבדוק אם אפשר. מה זה אומר להרגיש טוב? אתה אומר, אתה רוצה מסכורת בלי לשלם, בלי לעבוד. אוקיי, בוא נבדוק אם זה אפשרי. לעשות דיאטה בלי להפסיק לאכול, או בלי ללכת לחדר כל, תאכל כמה שאתה רוצה ותישאר על זה. לא, כאילו אלוהים, אנחנו רוצים. עוד פעם, מה השאלה? תסביר. אם אני באמת רוצה את מה שקורה עכשיו. מי זה אני? אלוהים. אם אתה או אם הוא? הכל, המציאות. הוא רוצה, לא? כן. נו, אוקיי. הוא רוצה את מה שקורה. אוקיי. אני יכול לדמיין מצב טוב יותר. אתה יכול לדמיין מצב טוב יותר. הוא לא יכול לדמיין מצב טוב יותר, כי זה מה שהוא רוצה. אותו אחד? כן. אוקיי, אז מה
מה שאני מדמיין בא ממנו. מה שאתה מדמיין בא ממנו, נכון. אתה בעצם שואל איך מטוב נהיה רע, או איך אם הוא רוצה איך נהיה שהוא לא רוצה, משהו כזה. אבל בוא נדבר עליך עכשיו. מה אתה רוצה? עזוב אותי ממנו, אין אלוהים, מה אתה רוצה? הכל קורה רע, הכל זה, מה אתה רוצה? אבל תסביר מה אתה רוצה. לא להרגיש רע. לא להרגיש רע בכלל? יש מה את חושבת שאת רוצה, יש מה אולי את רוצה, יש מה את מתכננת לרצות, יש מה את חושבת שהוא רוצה, ויש מה הוא רוצה, ויש מה הוא חושב שהוא רוצה. אבל כך הוא מדבר, זה מה שאני אומר. לא, הוא מתכוון למשהו אחר. הוא זורם על משהו אחר. לא, הוא מתכוון למשהו. נגיד לך איך אני יודע שהוא מתכוון למשהו אחר, שלפחות הוא חושב שהוא מתכוון למשהו אחר. כי הוא לא אמר, אני לא רוצה, בהתחלה הוא אמר, אני לא רוצה תנודתיות. אבל אחר כך הוא אמר, אני רוצה להרגיש טוב. הוא לא אמר, אני לא רוצה להרגיש לא טוב ולא רע. מה אני רוצה להרגיש טוב ואני לא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, הוא לא רוצה לצאת מהטוב והרע, הוא רוצה להישאר בטוב ולהוריד את החוצה. זה שונה. הוא לא אמר שהוא לא רוצה להרגיש בכלל. הוא אמר הרבה דברים, אבל הגרסה האחרונה שלו הייתה שהוא רוצה להרגיש טוב והוא לא רוצה להרגיש רע. זה לא רוצה. למה זה שונה? יש, אני לא רוצה להרגיש לא טוב ולא רע. לא, יש, אני רוצה לא להרגיש לא טוב ולא רע. זה ביזנס אחד. ויש, אני רוצה רק טוב, זה אותו ביזנס. הוא לא מבין שזה אותו ביזנס. מבחינתו, שני ביזנסים שונים. לפחות ברמת הכוונה, אתה אומר, יש, אני לא רוצה להרגיש כלום, ויש, לא, אני רוצה להרגיש תחושה של הנאה, תשוקה, זה, אבל בלי להרגיש סבל. אתה רוצה לאהוב בלי לחוש חרדת נטישה, משהו כזה. מה קרה? אז בוא נבדוק אם זה אפשרי. זה לא אפשרי. בדקתי. בדקת את זה? אתה אם היית משוכנע שזה לא אפשרי, לא היית רוצה את זה. הגיוני? אז גם חוזר לקודם, שאמרתי שאולי אפשר להרגיש טוב ולהרגיש רע. אולי? שזה לא אפשרי. כן, מה ההגדרה של להרגיש טוב? לרצות את המציאות. להרגיש טוב, פירושו לרצות את המציאות שאתה רואה. אוקיי. מה זה אומר לרצות את המציאות? המציאות הבנו מה זה. מה זה לרצות? שתהיה תואמת. נכון, אבל זה לא נקרא לרצות. יש לי שאלה, אתה עכשיו רוצה את זה, יש מאחוריך גרגיר אבק, אתה רוצה את זה שהוא יהיה שם? רגע, בוא נגיד לכם, יש מאחוריך גרגיר אבק, אתה לא רוצה שהוא יהיה שם, הוא מפריע לך? לא, אבל לפני ששאלת אפילו לא הייתי מודע אליו. גם אני לא מודע אליו. אני קצת מודע אליו. אני שואל אותם, יש מאחוריך גרגיר אבק, אתה לא רוצה שהוא יהיה שם? לא. יפה, זאת אומרת. האם זה יהיה שקר לומר שאתה רוצה את זה שיש שם, שאתה מקובל עליך שיש שם גרגיר אבק? כן. אתה רוצה את זה שיש שם גרגיר אבק או שאתה לא רוצה שיהיה? לא אכפת לי. לא אכפת לך? שווה, לא יודע, שיהיה, שלא יהיה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. עכשיו, אז מה זה להרגיש טוב? להרגיש טוב זה מעצם שאתה רוצה. מה זאת אומרת רוצה? רוצה פירושו שקודם לא רצית אולי. מה זה רוצה? אם אין לך, אם קודם לא חווית, אני לא רוצה, איך אתה יכול לחוות שאתה רוצה? תראה, השולחן, הוא מבחינתו, אפשר להגיד שהוא, אפשר להגיד הרבה דברים, אפשר להגיד שהוא לא רוצה את המציאות אף פעם, הוא פשוט שותק, אפשר להגיד הוא תמיד רוצה אותה והוא נהנה, אפשר להגיד הוא לא רוצה ולא לא רוצה. כדי לרצות, אתה רוצה, כדי להרגיש שאתה רוצה, עכשיו תראה, אתה לא נהנה מעצם ההתאמה, סתכל עליי. אתה לא נהנה מעצם ההתאמה שבין הרצון למציאות, אתה נהנה מעצם המילוי של הרצון מול המציאות. המילוי הוא יוצר טענה, לא ההתאמה עצמה. ומילוי זה ביחס לחיסרון. כשאתה זוכר שהיה חסר, פלוס, יש, ואתה רוצה, אז אתה נהנה. אתה מבין את זה? מה? אותי האמת מדהים. איך זה שצריך להסביר על הדברים האלה אחרי שהסברנו אותם כל כך? לא שמעתי, לא שמעתי. אני רוצה להסביר בכלל. כי הרצון זה דבר מאוד מאוד
שהדברים יקרו כפי שאנחנו רוצים, וזה לא רצון. אנחנו רוצים שדברים יצאו כמו ש... אני רוצה שעכשיו הוא יהיה פה, ואני רוצה שהוא יעלה, ואני רוצה שהוא יעלה. זאת אומרת, יש לי את... אני רוצה שהדברים יקרו כפי שאני רוצה, ולא אכפת לי בשום דבר אחר. זה לא רצון. ואתה מדבר על רצון... לא דבר על הרצון הבסיסי, מה זה רצון? אתה אומר, אני רוצה משהו, טוב לי ממשהו. לא, הוא, מה שהוא אמר, שהוא קשה לו בסיסי. בוא אני תראה, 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 תקשיבי. בגלל שאני מעריך אותך. אתה מעריך אותי. תקשיבי רגע אחד. עתיתי, תתרצי. את רושמת גם את זה שאני מעריך אותך? לא, לא, אני... אני מבוכה, אז אני מודעת הראש. תקשיבי רגע. כן. בגלל שאני מעריך אותך, אז התקופת חוץ של החסד שלך נגמרה. אבל אני אסביר לך מה זה אומר פרקטית. זה אומר, זה לא הוא חושב, זה אני חושב שהוא חושב. סיימתי את הפרקטיקה. מה? בסדר. עכשיו, עכשיו, אין, אני חושב, זה לא הוא חושב, זה נראה לי שהוא חושב. אוקיי. בסדר? עכשיו תקשיב, תסתכל. ההנאה היא לא נובעת מעצם ההתאמה, היא נובעת מזה שיש התאמה פלוס זיכרון של חוסר התאמה. אתה מבין את זה? תסביר מה אמרת. אתה יכול לבדוק את זה גם כן. נגיד שהייתי ניסקתי במשחק טניס, אז עכשיו כל החיים שאני רוצה לנצח במשחק טניס. אז? אני רוצה לנצח במשחק טניס. אוקיי. ואם הייתי עושים במשחק טניס, אז... לא היית נהנה מזה שאתה מנצח. כן. לדוגמה, היה פעם משהו שרצית וקיבלת אותו? כן. מה רצית להגיד? רובה מים. אוקיי. יש לך עדיין את הרובה מים הזה? לא. אוקיי. עכשיו, אם אני אביא לך רובה מים עכשיו, זה ירגש אותך? קצת. קצת, יפה. עכשיו, כשקיבלת את הרובה מים בפעם הראשונה, זה ירגש אותך? כן. עכשיו, לכאורה, אם אני עכשיו אביא לך את אותו רובה מים, איך יכול להיות שזה לא ירגש אותך? למה? כי אתה לא חווה את החיסרון. אתה עדיין רוצה אותו, אבל אתה לא חווה את החיסרון. זאת אומרת, כדי להגיד אני רוצה משהו, זה רק אם הוא היה חסר לי קודם, אם הוא לא היה חסר לי, איך אני יכול לרצות אותו? אתה מבין את הכוונה, כדי לחוות את הרצון, אתה בעצם צריך לחוות את האין רצון. אתה כאילו צריך לחוות את האני לא רוצה. גם הרצון שלי לחוות חוסר חוויה על הכל. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. הרצון שלי שהכל ייעלם, נגיד שאני ייעלם, לא לחוות כלום. גם כנראה מובן חיסרון כלשהו. כל רצון מובן חיסרון כלשהו. כל רצון מבטא חיסרון, כל רצון מבטא חיסרון כלשהו, כי חסר לך את הדבר שאתה רוצה, אבל הוא גם מבטא יתרון כלשהו, כי אתה מסוגל לדמיין את הטוב שיהיה אם תקבל את הדבר. עכשיו בוא נחזור אותו. מה אתה רוצה? להשתוב. אוקיי. אתה רוצה להשתוב? אוקיי, אתה הנה, יש לך נעליים, איך זה מרגיש לך? מרגיש לך טוב. אוקיי, אז מה לא כרצונך? מה עכשיו לא כרצונך? יש משהו עכשיו שקורה במציאות שאתה לא רוצה אותו? כן. מה? לא מחכה, אני מלא כסף לא בא. מה? שאני מלא כסף לא בא. אוקיי. ואתה... לא רוצה, לא רוצה את זה, אתה מרגיש מזה רע. עכשיו, אתה לא מוכן להרגיש מזה רע. בוא ניקח דוגמה ספציפית. הנה, כרגע אין לך מלא כסף בבנק, וזה גורם לך להרגיש רע, נכון? עובדתית. יש לך מלא כסף בבנק? אין לך שני שקל בבנק? שלוש. אפילו לא שלוש? אוקיי. נו, אז איך לך כסף בבנק? לא משנה, לא משנה. מלא, אולי שלושה שקלים זה כבר מלא, אז זה לא הרבה, הרבה זה שתיים, מלא זה שלוש. תלוי ביחס למה, עכשיו תסתכל. אני שואל עובדתית, האם אתה מרגיש שיש לך מלא כסף בבנק בתפיסה שלך? לא. האם אתה רוצה את זה שלא יהיה לך מלא כסף בבנק? אדם, אתה מרגיש מזה רע? עכשיו בוא נשאל אותך שאלה. האם אתה רוצה להרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק? אתה שומעת מה שאלת אותו? לא. מה שאני, מה אני שאלת אותו? למה? כי זו שאלה לא הגיונית. שאלת אותו? האם אתה רוצה להרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק? זה
שאלה נכונה. אני לא הגיוני. אבל היא נכונה. הלאה, עוד בודקים. אני רוצה לראות שלא יתלגיד לי לא. אני רוצה לראות שלא יתלגיד לי. בהתחלה היה לי קפץ לי, כי הוא אמר, אני הראה לי, כי אני רוצה כסף בבנק, אבל אני פתאום אמרתי רגע. הוא רוצה את הכסף בשביל שירגיש טוב. שכח. עובדתית, אני הולך לכיוון אחר. כרגע עובדתית, אתה חושב שאין לך כסף בבנק מספיק, ואתה לא רוצה את זה, זה גם לך להרגיש רע. זה המציאות, אמת. יוכיח לך שאתה אלוהים, ושאתה רוצה את כל הברדק הזה. תסתכל פה אותו. אתה רוצה להרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק? אוקיי, עכשיו. אתה בכלל לא רוצה להרגיש, כאילו אתה בשום פנים ואופן לא מוכן להרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק? או שאתה מוכן להרגיש קצת רע מכך שאין לך כסף בבנק? עכשיו? כי אם תגיד, אני בשום פנים ואופן לא מוכן להרגיש רע מכך שאני כסף בבנק, אז היית או צריך עכשיו להיות באמצע עבודה, או צריך לקפוץ, או לא יודע מה, למרות שתכלס, אם באמת לא היית רוצה להרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק, פשוט לא היית חושב על זה. היית כל כך שונא את המחשבה הזאת, שאם היית בא אליך, או שאתה הורגת אותך, או שאתה פשוט לא היית שם. זה בעצם אותו דבר. זאת אומרת, אם היה לך רע ב-100% מכך שאין לך מספיק כסף בבנק, מה שהיה קורה זה שפשוט כשהמחשבה הזאת הייתה קופצת, הייתה משמידה אותך. ואם אתה מסוגל לחשוב, מה? מה עשו על אדם אותו? אם הייתה מחשבה שאתה לא מוכן לחיות בלעדיה, גם אז לא היית קיים. אם הייתה מחשבה, אם הייתה מחשבה בראש שלך, שהיית חושב שאתה לא יכול לחיות בלעדיה, גם אז לא היית קיים. למה? כי אם לא היית חושב אותה, היית פשוט מת מרוב חוסר חמצן. זאת אומרת בעצם, תסביר מה הבנת. מי שיבין את זה גם כן ניגל לצורך העניין. או חצי ניגל, גם מספק, פחות חצי. אני בעצם מוכיח לו שכל מה שהוא מרגיש, קורה לו, הכל זה כרצונו. לא טיפה יותר ולא טיפה פחות. להסביר עוד פעם? כן, כן, תסביר עוד פעם. אבל אנחנו מכורים. מה? אנחנו מכורים לזה. מי זה אנחנו? אני בעצמי ולחברה שלי כתובים. נו, למה את מכורה? לעשות תארה לעצמי ב... אם אתה מכיר בכך ואתה מרגיש את זה, אז מה אתה רוצה? אתה מחליט לעשות את עצמך רע, מה אתה מתלונן? כמו שזה חצי גאולה. יש אחר כך עוד סיבות. באמת, אז איך יוצאים להתמכרות כזאת? למה לצאת ממנה? את רוצה אותה. אני לא רוצה את התמכרות. בכלל לא רוצה. ועכשיו שאני הבנתי, אז הבנתי את התמכרות. בכלל לא רוצה. לפני כן לא הייתי מודעת. בוא נלך לפשיטות. לא הייתי מודעת לזה שזה קיים. בוא נלך לפשיטות. כל אחד שדמיין משהו שעושה לו רע, יש משהו שעושה לך רע? משהו. כחוט השערה, טיפה רע, אתה מסוגל לדמיין רע. משהו שיכול להיראות בינך כרע. אוקיי. אתה מדמיין משהו רע? באמת משהו רע? יש משהו רע? אוקיי, מצאנו אותו? כן. אוקיי, עכשיו, בוא נדבר איתך. מה רע לך? שאין לך מספיק כסף בבנק? עכשיו אני אשאל שאלה. המצב הזה שאין כסף בבנק, אתה רוצה אותו או לא רוצה אותו? זאת אומרת שאתה מרגיש רע, אז אתה לא רוצה אותו. עכשיו, האם אתה רק לא רוצה אותו, או גם לא רוצה אותו, או גם הרבה מאוד לא רוצה אותו, אבל גם רוצה אותו? בכלל לא רוצה אותו, בכלל. אתה יודע מה המשמעות של בכלל לא רוצה אותו? כאילו זה שנאה בצורה שאם הוא פה, אני לא פה. זה המשמעות בכלל לא רוצה אותו. כאילו אין אפשרות, כאילו אם אתה לא רוצה אותו בלב שלם, איך שהמחשבה קופצת, אתה מושמד. מרוב כאילו שאתה לא יכול לשאת את הכאב הנפשי של המחשבה שזה הורג אותך. זאת אומרת, שאם אתה מדבר פה איתנו, כנראה שאתה לא סובל כל כך מכך שאין לך מספיק את זה בבנק, אם אתה לא סובל מזה מספיק, סימן שאתה רוצה את זה. ונגיד, אם אתה לא רוצה את זה, אז אתה רוצה את זה.
אם לא אכפת לך, אז אני גם רוצה את זה. כי מה שמקזז אתה לא רוצה, זה לא אכפת, זה מהצד של הרוצה, נהיה לא אכפת. מה הבנת? תראה, יש לך מספיק איזה בנק בתפיסה שלך? אתה מרגיש מזה רע? יפה. עכשיו אני שואל, כמה רע אתה מרגיש מזה? מ-1 עד 100? 90, עכשיו יש לי שאלה, בכל האיסורים הכי קשים בעולם, אתה יודע מה, אם עכשיו תדמיין את הכי רע שאתה יכול להרגיש, תקשיב, תדמיין את הכי רע שאתה יכול להרגיש, לידו תשים את המספר 100, תדמיין את הכי טוב שאתה יכול להרגיש, שים 0, עכשיו כמה רע אתה מרגיש מכך שאין לך כסף, אבל בהשוואה להכי רע שאתה יכול לדמיין שיכול להיות לך, שאתה יכול לחוש. אז בנחה שאתה לא מודע אליו, כמה רע אתה מרגיש מזה שאין לך כסף? 90. 90? לא, לא 90 ביחס לרע כרגע. דמיין רע שאתה דמיין את הרע הכי נוראי שאתה יכול לסבול, תצמיד לדעת המספר 100, ביחס אליו כמה רע אתה מרגיש מכך שאין לך כסף? 10. עכשיו, השאלה היא כזאת. עכשיו, כשאתה אמרת לי 10, יכול להיות שיש מישהו אחר, שעל הרע שלו יגיד אני מרגיש 80, עדיין ביחס להכי רע. עכשיו, השאלה היא בעצם, למה אתה מרגיש רע בעוצמה 10 ולא בעוצמה 12 ולא בעוצמה 13 ולא בעוצמה הזה? למה? כי את הרע של העוצמה 90, של העוצמה 100, זה באמת אתה לא רוצה אותו בשום פנים אופן. אבל זה, אתה לא באמת לא רוצה אותו, יש לזה גם המון יתרונות שאין לך כסף. זה נותן לך עניין, נותן לך משמעות, נותן לך סיבות לפגוש את אבא שלך, לך כל מיני דברים. נכון או לא נכון? אמת או באמת? עכשיו, האמת היא שאתה גם מרגיש מזה רע. למה? כי יש לזה גם חסרונות. אבל זה לא שאתה לא רוצה את זה בשום פנים באופן. אתה גם רוצה את זה, יש בזה גם יתרונות. עכשיו, למה אתה גם רוצה את זה בגלל היתרונות? אני אגיד, אני יושב פה, במקום ליהנות מהסיטואציה הזאת, אני צריך לחשוב על הבן. אבל זה תמיד ככה. בכל מקרה, זה בכל מקרה קרה. שוב, אף פעם אתה לא יכול להיות בראש שקט לגמרי, אין אופציה כזאת. אם אני לא תחשוב על כלום, אם אתה תחשוב על זה שאתה בעצם קורא תמיד את מה שאתה רוצה, אז אתה תמיד תהיה... כן, תגיד להגיע ל-100% הזה שאמרת. עוד פעם? כן, תגיד להגיע ל-100% הזה. רגע, אתה עברת נושא עוד פעם, מה אכפת לך אם אתה נהנה פה או לא? אתה אמרת מציג לך זה שאין לך מספיק איזה אומן, נכון? אז לא אכפת לך כרגע אם אתה נהנה מפה או לא נהנה, אוקיי? לא, זה לא נושא השיחה. כרגע עובדתית אתה חווה חוסר, סביעות, רצון, מזה שאין לך מספיק איזה אומן. אני טוען שאתה לא סובל מכך שאין לך איזה אומן, מעבר למה שאתה רוצה את המצב הזה. כאילו אם היית פחות רוצה, אז היית יותר סובל, יותר סובל, יותר סובל, יותר סובל. כאילו אם אתה, יש לי שאלה, אתה רוצה לא לסבול יותר מכך שאין לך כסף בבנק? יש פתרון פשוט. מה טוב לכך שאין לך כסף בבנק? אתה מסוגל לדמיין מה טוב בכך שאין לך כסף בבנק? כן, אתה מסוגל לדמיין מה טוב בכך שאין לך כסף בבנק? מה שאתה צריך לעשות, עכשיו תראו את הרעיון. כדי לא לסבול מכך שאין לך כסף בבנק, אתה צריך לקחת נייר ולרשום את כל הדברים הטובים שאתה חושב שקרו, קורים ויקרו לך בגלל שאין לך כסף בבנק. את כל הדברים הטובים שקרו לך בגלל שכרגע אין לך, את כל הדברים הטובים שקורים לך כרגע בגלל שאין לך כסף בבנק, את כל הדברים הטובים שאולי יקרו לך בגלל שאין לך כסף בבנק, לעבור אחד אחד ולהפסיק לרצות אותם. אם אתה תפסיק לרצות את הדברים הטובים שאתה חושב שנובעים מכך שאין לך כסף בבנק, זה פשוט יגרום לך לשנוא את זה שאין לך כסף בבנק בשנאה כל כך גדולה, עד כדי כך שזה לא יציק לך יותר. כי או שזה לא יהיה קיים, או שאתה לא תהיה קיים. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר, תסביר. בערך. מה אתה מבין?
להתקשר. טוב, מי רוצה להסביר את זה? מי יכול? תסביר. כל הדברים שהוא חושב שהם יתרונות, כך שהם הכסף בבנק, אם הוא יעבור אחד אחד ויעלים אותם, אז הוא... זו לא לא בכלל שאלה. הוא מגיע למצב שאין שאלה בכלל. כי? מה עם זה שהם הכסף בבנק? זה לא משנה אם הוא הכסף. כי אין משהו... לכאורה זה הפוך. אין פועל יוצא מזה, אין משהו אחר שמתבטא לזה, זאת אומרת... לא, אבל אז הוא ירגיש רק רע מזה, עד הרבה, אז הוא ירגיש עוד יותר רע, כי אפילו זה שום דבר טוב לא נותן לו. לא, הוא לא ירגיש רע. למה? כי זה לא יהיה משמעותי בשביל. למה? זה יהיה עוד יותר משמעותי, כי זה כבר לא עושה לו שום טוב שיהיה לו כסף אמן. אבל זה בעצם גם מה שעושה לו רע, שהוא רוצה שיהיה לו טוב. כאילו... זה כמעט אותו דבר. יש פה משהו אחר. אתה אומר גם את האפשרויות. יש פה משהו אחר. אם משהו עושה לך טוב, ואתה תנטרל את כל הדברים שהוא עושה לך טוב, הוא לא ישנה לך. אם משהו עושה לך רע, ואתה תנטרל את כל הסיבות הרעות, הוא לא ישנה לך. אבל אני אמרתי לו משהו אחר, עוד פעם. אם הוא יבדוק למה רע לי מכך שאני כסף בבנק, ולמה טוב לי, ויעבור אחד אחד, לא משנה לי, לא משנה לי על הטוב, לא משנה לי על הרע, מגיע לא משנה. נכון? פעם. הוא אומר, רבה מכך שאין לו מספיק כסף בבנק, אמת? אם הוא ייקח נייר וירשום דף אחד מה טוב איזה שם כסף בבנק, דף אחד מה רע. את כל הסיבות יוציא לנייר, יבוא אחד אחד ואת כולם ינטרל. איך ינטרל? זו שאלה אחרת, ינטרל אותם, למה? לא משנה. בסוף הוא יגיע למצב של, אז לא אכפת לי אם יש לי כסף בבנק, אמת? יפה. עכשיו, מה אני אמרתי לו? עכשיו אני פה נתתי שיטה שלא היית חושב עליה אפילו בחלומות הפרועים שלך. אלי אם כן היית ממש פרוע בראש. עכשיו תקשיב, מה נתתי לו שיטה? רע לך מכך שאין לך כסף בבנק? קח בבקשה נייר. תרשום מה החסרונות של זה שאין לך כסף בבנק, למה רע לך מזה? קח נייר אחר ותרשום למה טוב לך מזה שאין לך כסף בבנק. עכשיו מה אתה צריך לעשות? שיטה שלא הגיונית בכלל. תיקח את הנייר של למה טוב לך מכך שאין לך כסף בבנק ותנטרל אותו. את כל אחת מהסיבות שיש פה, תגרום לה להיעלם לך מהתודעה. זאת אומרת שמבחינתך תגיע למצב שאתה לא מוצא שום דבר טוב בכך שאין לך כסף בבנק. עכשיו אם אתה לא תמצא שום דבר טוב בכך שאין לך כסף בבנק, לכאורה, אז אתה מרגיש עוד יותר רע מכך שאין לך כסף בבנק. אבל לא, נסביר את זאת גם. אם יש 100 סיבות למה אתה מרגיש טוב מכך שאין לך כסף בבנק, 100 סיבות למה אתה מרגיש רע מכך שאין לך כסף בבנק. עכשיו אם אתה תתחיל לעבור סיבה בטוב, ולנטרל אותה, נגיד נטרלת הסיבה הראשונה, מה קורה? אתה מרגיש עוד יותר רע מכך שאין כסף. נטרלת סיבה שנייה, עוד יותר רע מכך שאין כסף. נטרלת סיבה 80, אתה מרגיש עכשיו ממש רע מכך שאין לך כסף. למה? כי יש רק 20 סיבות שזה טוב, ו-100 סיבות שזה רע. אבל אם תבין את זה למצב של 99 סיבות מהטוב שאין לך, אז אתה תרגיש רע מכך שאין לך כסף רק בצורה נוראית. אבל מה יקרה אם אתה תנטרל את הסיבה הטובה האחרונה? אתה תרגיש 100% רע מכך שאין לך כסף בבנק, ואז מה שיקרה זה אחד מהשתיים. או שאין לך כסף בבנק, או שאתה לא תהיה קיים. זאת אומרת, אם אתה תנטרל את הטוב, גם אם תשמיד את הטוב יהיה לך, בסוף לא יהיה לך בעיה. זה מה שאמרת? זה מה שאתה מוכן. מה? זה מה שאמרת? מה אמרת? אבל אתה לא הסברת למה זה לא ישנה, יש פה סיבה אחרת. אתה רק תקשיב מה אתה אמרת, יש לך מה אתה אמרת. אתה לא הסברת, לא, לא על האפשרות, על הקטע ללמה זה לא ישנה לו בסוף. מה אתה מבין? זה מה שאמרתי, אם האפשרות היא לא תמרות האפשרות שלה. אתה יודע למה קשה לך להבין את מה שאמרתי? למה אתה מבין וזה קשה להבין? כי אף פעם לא חווית את זה בכלל את החוויה הזאת. אם פעם אחת חווית את מה שאני אמרתי, ואני יודע את זה מניסיון אישי, ואני פעם אחת, אבל... מה שאני אמרתי לו, זה בעצם טכניקה שהוא מגיע למצב שאם הוא מנטרל את הטוב, אז הוא שונא את הדבר בתכנית השנאה עד כדי כך שהוא נעלם. כאילו... זה מה שאמרתי, אני חושב, להגיע למצב של אין שאלה בכלל. כן, אבל למה? אבל למה אין שאלה? למה? אבל לכאורה שאלה יותר חזקה. לא, אבל יש שאלה יותר חזקה, כי הדף של הרע נשאר. אבל אז הדף של הרע עדיין נשאר. מה? מה אתה מבין? רגע, מה אתה שבנת? לא, כי אתה אמרת את זה בקטע של הטוב. עכשיו הוא רק בזה דומה, כאילו יש לו גם רשימה רע, תראה לו... אה, חשבת שיש רק טוב בזה? כן, כאילו שמצד אחד... אה, הבנתי אותך, לא, הבנתי, לא, לא. הוא כרגע מרגיש רע מכך שאין לו כזה אומן. אני אמרתי לו, שיטה. כולם היו אומרים לו, תיקח את השיטה, תבדוק מה רע.
ותנטרל. אמרתי לעזוב, זה מסובך. לך לטוב ותנטרל, תבדוק מה טוב לך מכך של הכסף. עכשיו מה שיקרה, שהוא ירשום, אני בעצם טוען... מה אמרת, אתה אומר גם לרק? שיהיה רק לרק, ואז זה נפות עולה. זה תראה לכי, מנקה תראה, זה תראה. רק רע. אם זה יהיה רק רע, אתה לא תדע שזה רע. אז כבר לא יהיה רע, אז זה לא יהיה רע. לא בגלל שלא תזכור את הטוב, לא בגלל שאתה עדיין תזכור את הטוב. אבל מה יהיה בסוף כבר? בסיבה אחרת, לא נכון, לא בגלל שאתה לא תזכור את הטוב. כי לכאורה, אתה כן תזכור את הטוב, כי עדיין אתה דמת שיש לך כסף, וזה טוב לך. עוד פעם, אם אתה לוקח את הדף של מה טוב לך מכך שאין לך כסף בבית, ואתה מוחק אותו, עדיין יהיה לך טוב מהמחשבה שאומרת, יהיה לי כסף בבית. אז אתה כנראה לא הבנתם. אני לא אמרתי לך, עוד פעם, לא מסתכל, אני לא אמרתי לך, תכין רשימה מה טוב בכך שיהיה לך ואותה תבטל. אמרתי, תיקח רשימה מה טוב בכך שאין לך כסף בבנק ואותה תבטל. תבנת מה אמרתי? עוד פעם, כרגע יש לך מספיק כסף בבנק? יפה. עכשיו, אני אומר לך, תיקח שני דפים. באחד תרשום מה רע בכך שאין לי כסף בבנק. בשני תרשום מה טוב בכך שאין לי כסף בבנק. בשניהם מה טוב בכך מה טוב בכך שאין לי, מה רע בכך שאין לי. לא מה טוב אם יהיה לי. מה טוב בכך שאין לי. ואם אתה תמחק את כל הסיבות במוח שלך של מה טוב, מה טוב שאין לי, ואתה תבטל את הסיבות, זה בעצם יגרום לך לחשוב שזה שאין לך זה רק רע. ואני מתחיל לך שאם אתה תחשוב שזה רק רע, אתה לא תד... אז או שזה יערוג אותך במקום, בעצם הידיעה שאין לך כסף בבנק תשמיד אותך, או שבאות פתאום יהיה לך כסף בבנק. או שאתה פתאום תחשוב שיש לך כסף בבנק, ומבחינתך יהיה לך, כי אם אתה חושב שיש לך, זה יש לך. מה שאתה אומר לו שזה... מה? מה שאתה אומר לו זה בעצם שזה טכניקה להתגבר על השאלה שלו, להבין את השאלה שלו ממש, כמו שצריך. וזה מה שאתה אומר בעצם. שזה בעצם אומר שאתה לא באמת לא רוצה שיהיה לך כסף בבנק. אתה גם לא רוצה את המצב שאין לך כסף בבנק. אבל יש המון סיבות שאתה חושב שיש דברים טובים בכך שאין לך כסף בבנק. ואני מתחייב לך שאם היית לוקח את כל הדברים הטובים שיוצאים לך מכך שאין לך כסף בבנק ומשמיד אותם, גם אז לא הייתה לך בעיה שאין לך כסף בבנק. וזה אומר לך מניסיון אישי. כן. גאון. רק תתמרכז, תתמרכז לשם. כן, כן. דבר. מה אתה ידעת לפניכם? היית חושב על זה בכלל? על הרעיון הזה? תרשום מה טוב בזה שאין לך את מה שאתה רוצה. אם תצליח להיפטר מהדברים הטובים שנובעים לך, כי אם תפסיק לחשוב חיובי על הדבר, אז גם לא תרגיש את השלילי שלו. אוקיי, מה אתה מבין? אני מבין שבפום את הדברים הטובים לזה שאין לי את הדבר, את הדברים הטובים שיוצאים לך זה הדבר שנראה לך קרה. על הדבר שנראה לך קרה. רגע, זה בעוצמה כזאת שהייתי עוזר, נגיד, מישהו איבד נגיד להרבה כסף או ארנק, נגיד. מישהו שדדו אותו, מישהו רצחו לו את הילד שלו. והוא סובל מזה שרצחו לו את הילד. הוא סובל מזה, לא נרדע מזה שרצחו לו את הילד. אוקיי? הילד שלו חטפו לו את הילד, אוקיי? ההורים של גלעד שליט, חטפו להם את הילד. הם לא נרדעים בלילה, חטפו להם את הילד. אוקיי? עכשיו אני אומר שהם נהנים מזה שחטפו להם את הילד, ולכן הם סובלים מזה שחטפו להם את הילד. כי אם היו רק סובלים מזה, אז או שהם מתאבדים, או שהילד היה חוזר. תסביר את זה עוד פעם? לא, לא, הבנתי. מה הבנת? תראה, אף אחד לא יחשוב על כזה דבר, כי יגידו לך מה זאת אומרת. אתה סובל מכך שאתה רואה דברים רעים בכך שחטפו לך את הילד. ואז אם אתה לא רוצה לסבול, אז תיקח מה הדברים הרעים שאני רואה בכך שחטפו לי את הילד, תבטל אותם, ואז זה לא יהיה לך רע. אני אומר לו, לא. תיקח מה הדברים הטובים שאתה מוצא בכך שחטפו לך את הילד, ותבטל אותם, אז יגרום לך להרגיש עוד יותר רע,
ואז אתה תבטל עוד דברים טובים, ואז אם לא יכול להגיש עוד יותר רע, ואז אם אתה תבטל את כל הדברים הטובים שאתה חושב שיש בכך שחסו לך את הילד, אז יגרום לכך שאתה תרגיש 100% רע מכך שחסו לך את הילד, ואני מתחייב שבשנייה שתרגיש 100% רע מכך שחסו לך את הילד, באותה שנייה או שהילד יחזור, או שאתה לא תהיה פה. או שאתה לא תדע על זה לפחות. אתה לא תדע על זה, אתה והמחשבה הזאת לא יכולים להיות ביחד, ואו אתה או היא, ואז זה לא, המציאות הזאת תשתנה. מבחינתך לא תהיה יותר את המציאות הזאת. אתה הבנת את זה? מה אתה עושה? אתה דוגמה ממך, משהו אחר. נגיד לי נדמה שאני הבאתי פעם, אמרה כי כסף אני אשמחים. מה הדיון אמרה לך מזה? הנה, בוא ניקח דוגמה. הנה כרגע. אתה הבאת פעם ארנק, ועד היום רע לך מזה, איך אני יודע? כי אתה זוכר מזה לרע. עכשיו אני טוען שכרגע רע לך מכך שפעם איבדת ארנק, רק בגלל שאתה חושב שכרגע זה גורם לך להרגיש טוב, המחשבה שאומרת שאיבדת ארנק. גם טוב. אתה הבנת מה אמרתי? כן, לא, אבל נגיד. אבל אפשר להבין את זה. אבל אני חושב שמה שאפשר לטעון, נכון שיש בזה כמה נקודות טובות בזה, אבל הרע שאני יוצא לי מזה ביחס לטוב, גדול יותר. אחד ל-100, אחד ל... נכון, אמת. ולכן אתה מגיע לזה רע, כי זה הפוך, היית קורא לזה טוב. נכון, זאת האמת. אבל, רגע, אני לא מתכחש לכך שיש רע. הטוב זניח. אני לא מתכחש לכך שיש רע. אבל אני אומר שאתה לא מרגיש רע, מהדבר מעבר לכמה שאתה רוצה אותו. זאת אומרת, אתה לא יכול להרגיש רע ממשהו מעבר לכמה שאתה רוצה להרגיש ממנו רע. אם צובטים אותך, אתה יכול להרגיש המון רמות של רע, המון עוצמה של רע. אם גונבים לך משהו, אתה יכול להרגיש את זה במון דרגות של רע. אני טוען שאתה אף פעם לא מרגיש רע מעבר לעוצמה של הרע שאתה רוצה להרגיש מאותו דבר. אז תשאל, למה שאני ארצה להרגיש רע מאותו דבר? למה? כי הדבר הזה גם גורם לך ליתרונות. ואם הוא גורם לך לפחות יתרונות, תרכז טוב טוב, אם הוא גורם לך לפחות יתרונות, אז גם פחות היית רוצה להרגיש ממנו רע, ואז גם היית מרגיש ממנו פחות רע. זאת אומרת, אם יש משהו שגורם לך להרגיש ממש רע, רע בעוצמה ה-80, זאת אומרת שבתת מודע שלך, אתה מאוד רוצה את המצב הזה. למה? כי בתת מודע שלך, המצב הזה נותן לך המון דברים טובים. אז תשאל, אם זה נותן לי דברים כל כך טובים, אז למה רע לי? כי אתה גם משכיח מעצמך את זה כדי להרגיש רק בשביל להשיג את הדברים הטובים. יש... בסוג של מניפולציה שהמוח עושה על עצמו. ויש לי שאלה... אתה בעיקרון רוצה שילך לך לאיבוד הענק. למה אתה רוצה שילך לך לאיבוד? כי יש המון סיבות טובות שאם תשב ותחקור תגלה אותן. עכשיו אם היית מודע אליהם, אז כבר לא היית מרגיש רע. אבל אתה רוצה להרגיש רע מכך שלך לך לימוד ארנק, אני אתן לך דוגמה. נגיד, אתה, מה טוב בכך שלך לך לימוד ארנק? אני אתן לך דוגמה שאתה לא תחשוב עליה. אני פחות דואג להפעיל את זה. אתה פחות דואג להפעיל את זה? כן. כן, אבל זה מלבן. מה יהיה לך טוב אם ישדדו אותך? נגיד, אתה עכשיו יגנבו לך כסף, מה טוב בזה? משהו שאתה לא תחשוב עליו כל כך. מה שטוב בזה, שזה יגרום לך לשנוא את החיים, יגרום לך לשנוא את הכסף, זה מה שטוב בזה. עכשיו, למה שזה יהיה טוב? כי אם אתה, ככל שתשנא יותר את החיים, ככה אתה פחות תפחד למות, לדוגמה. זאת אומרת, שבתת מודע שלך, אתה אומר, הלוואי שישדדו אותי כדי שזה יגרום לי לשנוא את החיים, כדי שאני פחות תפחד למות. עכשיו, אם היית זוכר את זה, יש בזה יותר עומק. כי רק אתה תיעלם, אתה תהיה אלוהים, אתה לא תהיה תלוי רגשי, יש עוד מלא דברים טובים שיוצא מכך ששודדים אותך. עכשיו, אבל אם היית זוכר את זה באופן מודע, אז כבר לא היה לך רע מכך ששודדים אותך. אז אם לא היה לך רע מכך ששודדים אותך, אז איך יכולת להציע לך מזה טוב? מה שאמרתי זה לא מדויק ב-100%, אבל המהות של זה מדויק ב-100%. פעם אחרת. אם שודדים אותך, זה בעצם נותן לך יותר חשק אחר כך לעבוד, כי לכסף יש יותר משמעות עבורך, נגיד. כשיש לך את החיסרון, יש לך יותר משמעות, יש לך עניין. עכשיו, הרעיון הוא שאתה בעצם מדחיק את זה שאתה רוצה את זה, כדי שתוכל להרגיש מזה רע.
כי אם אתה תהיה, תדע, אני רוצה את זה, אז זה כבר לא מעניין, כי אני בכלל דרמתי לזה לקרות. אז אתה כאילו אומר, אני רוצה שזה יקרה, עכשיו בוא נשכח שזה יקרה, בוא נשכח שרציתי, כדי שכשזה יקרה, שאני אוכל להרגיש רק כדי שזה יעניין אותי. אם הוא ירצה את זה, אז הוא פחות יוצא לך לעבודה. נכון. כי אם אתה תהיה מודע לזה שאתה מרמה את עצמך, אז תגיד, מה, זה לא נתן כלום. זאת אומרת שאתה רוצה שהדבר יקרה, ואתה משכיח מעצמך שאתה רוצה אותו, שאתה רוצה שהוא יקרה, אתה משכיח את זה מעצמך, כי אם אתה תזכור שאתה מצית אותו, אז אתה לא תוכל לחוות אותו איך שחווית אותו. בכל מקרה, בשורה התחתונה, מה שזה אומר, אם אתה תתבונן עמוק, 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 ועל כל היתרונות שיש בכל הדברים הרעים שקורים, אתה תראה שאתה אף פעם לא מרגיש רע ממשהו, מעבר לכמות שאתה רוצה שהוא יהיה קיים. זאת אומרת, כדי להרגיש רע, אתה צריך לדעת על משהו. תרכז את זה. כדי להרגיש רע מכך שאין לך כסף, אתה צריך לדעת שאין לך כסף. ואתה יודע שאין לך כסף רק לפי כמה, רק לפי כמות הטוב, וככל שאתה יודע יותר שאין לך כסף, כך רע לך יותר משאין לך כסף. בסדר? ככל שאתה זוכר את זה יותר, כך רע לך מזה יותר. אבל למה אתה זוכר את זה יותר? לא בגלל שרע לך מזה יותר, אלא בגלל שבתת מודע שלך, זה עושה לך מאוד טוב שאתה זוכר שאין לך כסף. מה מול סיבות? זאת אומרת, אתה כל כך, בתת מודע שלך, אתה כל כך אוהב את זה שאין לך כסף, שאתה כל יום חושב על זה, ואז בגלל שאתה גם לא רוצה את זה, אז אתה מרגיש מזה רע. היו שתי מחשבות שנראות לי סותרות. יש פה המון מחשבות סותרות. אבל זאת האמת. תבדוק. תראה, זה לא נראה הגיוני, כי אתה, המוח שלך, גורם לעצמך לשכוח שאתה רוצה את זה. כי אם אתה תשכח את הדברים הטובים שיוצאים, אם אתה תזכור בזמן אמת את הדברים הטובים שיוצאים לך מהרע, אז כבר לא תוכל להרגיש רע. ואז לא יוכל לצאת לך הדברים הטובים האלה שנובעים מהרע. זה לא נוכל להרגיש טוב. זה גם הפוך. כן, לא, עוד פעם. כן, עוד פעם. תגיד שאתה מרגיש רע במשהו. אני טוען שיש, ממשהו אתה נהנה מעצמי שאתה מרגיש רע. יש משהו טוב בזה שרע לך. עכשיו, אם אתה תזכור בזמן אמת את זה שאתה רוצה עכשיו להרגיש רע, אז אתה כבר לא תרגיש רע, אז אתה לא תוכל להפיק ממנו את הטוב. לכן בתת מודע שלך, אתה נותן את הפקודה, אני רוצה עכשיו להרגיש רע, אתה מרגיש את הרע, אבל אתה משכיח מעצמך שאתה רצית על את זה, כי אז אתה כבר לא תרגיש רע. כאילו כדי ליהנות מהרע, אתה צריך לשכוח שאתה רצית אותו. אז אומרת, אתה גם סובל, אתה שוכח שרצית אותו. אפשר שאלה? כן. כאילו מה שאני הבנתי, אני הבנתי נכון, במצד אחד, ככל שאתה ממעט את הטוב, שיוצא לך מהרע, נכון, מהרשימה של הדברים הטובים שיוצא לך מזה שאין לך כסף, אז ככל שאתה ממעט אותם, כך הרע גדל, מתעצם. עד שבסוף נעלם, או שתעמוד. נראה לך, כן, אוקיי. הייתה משהו כזו. במצב שני אני אמרתי, עכשיו מה זה אומר? כאילו, אם אתה ממעט את הטוב, אז אתה פחות זוכר את זה. מצד שני, איך את מצד שני? מצד שני, כאילו דווקא הטוב הוא בעצם, הטוב, גודל הטוב הוא בעצם גורם לך לגודל הרע. הבנתי שזה שרע לי שאיבד את הכסף, כי יש לי שם אותו גדול, שהוא בעצם... אתה מצאת סתירה במשהו שאמרתי? זה בעצם מה שאתה אומר. לא, שאני הבנתי נכון. הבנת נכון. אמרתי שני דברים סותרים. בהתחלה אמרתי שככל שהוא יוריד את הסיבות של מה טוב לו, איזה שאין לו כסף, ככה בעצם מרגיש יותר רע. ואחר כך אמרתי, לא, אם אתה תוריד את הסיבות, אז אתה במילה פחות תחשוב על זה שאין לך כסף, ואז יהיה לך פחות רע, אלא פחות חושב על זה שאין לך כסף. נכון? מה האמת? אוקיי, הלאה. מה האמת באמת? האמת היא שאתה צריך לבדוק מה טוב לי מכך שאין לי כסף, וברגע שתכיר, אני חושב שהאמת היא בכלל משהו אחר. אם אתה תבין מה טוב, מה אתה חושב שטוב, אני אומר לך בפשיטות, אתה עכשיו נגיד רע לך במשהו. מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק מה נראה לי שטוב בדבר הזה,
ואני אומר לך שאם תהיה, ותגיד לצלך, אני באמת מוכן לוותר על הטוב שנובע לי מכך שחסר לי. אם אתה תוותר עליו, גם לא יהיה חסר לך. זה כל הסיפור. עכשיו, אני לא אומר תוותר עליו, אני אומר תכיר בכך שאתה רוצה אותו. אני אתן לך דוגמה. כן, בגלל היתרונות שבו. אתה רוצה אותו בגלל היתרונות שבו. ניתן דוגמה. נגיד שאתה בתוך... בתוך מה? בועה. זוגיות. זוגיות. עכשיו. ואתה מרגיש חרדת נטישה. חרדת בגידה, חרדת נטישה, משהו. עכשיו אתה אומר, אני מרגיש רע מהחרדת נטישה הזאת. אז אני אומר, אתה רוצה להרגיש את החרדת נטישה. מה שאתה רוצה להרגיש את החרדת נטישה? לא רוצה, לא רוצה את החרדת נטישה, לא יכול לחיות עם החרדת נטישה. מה שאתה צריך בעצם לעשות, זה להבין, למה יש לי חרדת נטישה? למה יש לך בעיה עם חרדת נטישה? כי הוא מאוד אוהב. כי הוא רוצה את הדבר. כי הוא מאוד אוהב. עכשיו, כדי להפחית את העוצמה של החרדת נטישה, לשם כך אתה צריך פחות לאהוב. אז אתה אומר, עכשיו, כי אם אתה פחות אוהב, אז לא תלך לחרדת נטישה. אז אני אומר לך, אוקיי, אז תאהב פחות. אני לא רוצה לאהוב פחות. למה אתה לא רוצה לאהוב פחות? כי זה כיף לאהוב, כי זה טוב לי לאהוב. אז אתה רוצה לחרדת נטישה. זאת אומרת, המצב שממנו נובע חרדת נטישה, אתה רוצה אותו. עוד פעם, המצב, דוגמה, נגיד שחותכים לך את הרגל, זה כואב לך. עכשיו, ממה זה נובע? מההזדהות שלך עם הגוף. ולמה אתה מזדהה עם הגוף? בגלל הדברים הטובים שיוצאים לך מכך שאתה מזדהה עם הגוף. עכשיו, אתה צריך להבין שאתה משלם בכאב של הגוף, בגלל שאתה מזדהה, בגלל שאתה רוצה, בגלל ההזדהות עם הגוף. ולמה אתה מזדהה עם הגוף? בגלל הסיבות הטובות שיש, שבגלל אתה מזדהה עם הגוף. זאת אומרת, תבדוק, ממה רע לי? מכאב. למה כואב לי? כי אני מזדהה עם הגוף. עכשיו, אם להזדהות עם הגוף היה רק רע, למה להזדהות עם הגוף? הגוף הזה מביא רק סבל, למה להזדהות איתו? אם אתה באמת לא תזדהה איתו ואתה תשנא אותו, אז לא יכפש לו שכואב לו. אבל למה אתה מזדהה עם הגוף? כי ההזדהות עם הגוף גם יוצרת לך הנאה. זאת אומרת, מה פתאום? אם אני לא אזדהה עם הגוף, אני גם לא אגיש את ההנאה. אז אתה רוצה להזדהות עם הגוף? אז גם כן, יש גם כן. ואז במילה אתה בעצם מבין שאתה רוצה כרגע את המצב, כי אתה בכל שנייה יכול לנטרל אותו, מה הבעיה? אתה לא רוצה את הכאב? אל תזדהה עם הגוף. ברגע, אם אני לא אזדהה עם הגוף, אז מה אכפת לך? בעצם תבדוק מה הדברים הטובים שנובעים לך מכך שאתה מזדהה עם הגוף, לדוגמה. נגיד, אני אתן לך דוגמה נגיד לגבי הכסף. עוד פעם, יש פה המון זוויות של העניין. המון זוויות. תן לך דוגמה, נגיד ש... מה אתה עוד עם הגוף? שאם את אוכלת, את נהנית מהארוחה. אם לא תזדהי עם הגוף, אז לא יהיה לך כיף לאכול. לדוגמה, לא יהיה לך כיף... אני אתן לך דוגמה. נגיד, יש אנשים... שתביא לי דוגמה, אם את תפסיקי להזדהות עם הגוף, זה בעצם לא רק ינטרל לך את הרע, כמובן שזה ינטרל לך את הכאב, זה ינטרל לך עוד דבר, זה ינטרל לך גם את כל הזיכרונות הטובים שיש לך מהדברים הטובים שקרו לגוף, וזה ינטרל לך גם את כל הדמיונות הטובים שיש לך מדברים טובים שיכולים לקרות לגוף. עוד פעם, אם את... הסיבה שאת מזדהה עם הגוף זה מכמה סיבות. אחד, כי ההזדהות עם הגוף גורמת לך הנאה כלשהי. שתיים, ההזדהות עם הגוף גורמת לך הנאה מהזיכרונות על הדברים הטובים שקרו לך דרך הגוף. שלוש, ההזדהות עם הגוף גורמת לך טוב כי את מסוגלת לדמיין שקורים דברים טובים לגוף, והדמיון שקורים דברים טובים לגוף גורם לך להנאה כי את מזדהה עם הגוף. כי אם לא היית מזדהה עם הגוף, אז לא היית מפיקה, אז לא היית כל הדברים הטובים שקרו לגוף. נגיד פעם הלך קרה לך משהו טוב לגוף? נגיד, קרה. אם את זוכרת את זה, את נהנית. את יכולה לדמיין שיקרה משהו טוב לגוף שלך? כן, את נהנית. אם את לא תזדהה עם הגוף, את צריכה לוותר על כל ההנאות שקשורות לגוף, את צריכה לוותר. כאילו כל המנגנון שקשור להנאה בסבל של הגוף נגמר. איך אבל אני מוותרת? מה אני אומרת? אל תוותרי, אל תוותרי. למה? אני לא רוצה. למה? אז אני לא אסבור. למה לך? הנה, אז שאלת איך לוותר. פשוט תשני את הסבל יותר. קחי נייר, תרשמי כמה רע להזדהות עם הגוף, וזה יגרום לך לשנוא את הדברים הטובים. הרי זה יתרון מול חיסרון. עוד פעם, המטרה היא לא לגרום לך לא להזדהות עם הגוף. המטרה היא שתביני, זאת אומרת, בכל רגע נתון יכולה להפסיק את הכאב בגוף. לא את הכאב, הכאב לא אכפת לך ממנו. את יכולה להפסיק
את הסבל שלך מכך של הגוף כואב. כיצד? על ידי שתוותרי על כל תחושות ההנאה שנובעות מההזדהות שלך עם הגוף. שזה מה שקורה נגיד, אה? אם את לא יודעת את התשובה לשאלה הזאת, זה אומר שמבחינתך יש לך ספק אם זה תלוי בגוף או לא. ואחת מהסיבות שאת לא מוותרת על התחושה של ההזדהות עם הגוף, זה בגלל שאת אומרת, אולי גם תחושת השקט תלויה בגוף. אין לך את זה. אליה, זה לא ממילא גם ככה, כי בסופו של דבר, אם בן אדם סובל ב-100%, הוא מגיע לצבר הזה, קורה מעצמו כבר. זאת אומרת, שאם אתה מגיע לסבר של 100%, זה קורה מעצמו כבר. מה מגיע ל-100%? לא משנה, תשכח. כן, אבל 100%. הכל קורה מעצמו בסוף, בסדר? אז מי יחליט מה קורה בכלל? אוקיי. אני מסביר אופה בפשיטות, רע לך למשהו? אתה יכול לנטרל את זה. איך לנטרל את זה? פשוט תבדוק למה רע לי, בגלל שאני מזדהה עם X. רע לך מכך שאתה צריך לקשור נעליים, צריך לנעול נעליים. אתה אומר, למה אני צריך לקשור נעליים? אתה יודע למה? כי אתה נהנה מכך שיש לך נעליים. זה שיש לך נעליים, זה יוצא לך תחושה של הנאה, אמת? כשאתה הולך ברחוב, ואתה רואה את האדמה, נגיד, לוהטת או מלוכלכת, את הכביש, ואתה אומר, איזה כיף שיש לי נעליים. אתה בעצם מפיק הנאה מכך שיש לך נעליים. זאת אומרת שכל העניין של הנעליים הוא נותן לך הנאה. עכשיו אם היית אומר אני מוכן לוותר על ההנאה שנובעת לי מהנעליים, במילה גם היית צריך לנעול נעליים. הבנת? אז גם היית סובל מכך שאתה צריך לנעול נעליים. הבאתי לו את זה בעוד מקום, שאם היית מוכן לוותר על ההנאה, אז אתה כבר לא צריך את השורש, אם אתה לא צריך את השורש אז גם אין לו חיסרון. אם לדוגמה, היית מוכן לוותר על ההנאות שיוצאות לך מכך שיש לך רגל, אז במילא גם לא היה אכפת לך שיורידו לך את הרגל, כי בכל מקרה זה לא מביא לשום הנאה. זאת אומרת, הסיבה היחידה שאתה סובל זה בגלל שאתה חושב שזה יכול להביא לך טוב. רגע, בגלל שאתה חושב להביא לך טוב. מה אתה אומר? אני אומר בקשר לארנק שלי. תדבר. אפשר לתפוס את עצמך על חם. זאת אומרת, במודע. אם הוא איבד את הארנק שלו, ואחר כך הוא הלך וקנה ארנק חדש, ועשה תרבות חדשות והכל חדש, אז מה זה מוצא את הארנק שלו? עוד פעם. הוא מוצא את הארנק שלו. אז הוא יכול להגיע למוצא, כאילו ש... הוא יעדיף שהוא ילך לאיבוד, כאילו הוא מצטער על זה שהוא מוצא. זאת אומרת, נכון? אם נגיד הלך לך לימוד ארנק, ואחר כך הלכת וקנית ארנק חדש, והשקעת והסתדרת, ופתאום אתה מוצא את הארנק. אתה אומר, חבל שמצאתי אותו, היה יותר טוב שלא הייתי מוצא אותו. זאת אומרת שזה נתן לך סוג של הנאה, התהליך שנוצר מכך שנאבד לך הארנק. אתה יכול להגיד, הייתי מעדיף גם שלא הלך לאיבוד מלכתחילה, אבל בנחת שהוא כבר הלך לאיבוד, הייתי מעדיף לא למצוא אותו. למה? כי זה בעצם דופק לך את ההנאה שנוצרה לך מכך שהלך לך לאיבוד הארנק. זה מפחית את ההנאה או בצד שני אולי זה מגדיל את הסבל. זה מפחית ההנאה, אדם מגדיל את הסבל. בכל מקרה, הרעיון של מה שאני מסביר זה שהמוח עושה מלא פעולות באותה שנייה. הוא גם רוצה את זה, וגם לא רוצה את זה, וגם יש לו שיקולים בעד, וגם שיקולים נגד, והוא גם מעוניין, והוא גם לא מעוניין, והוא גם בתת מודע, והוא גם משקר את עצמו, והוא גם רוצה את הדבר, והוא גורם עצמו לחשוב שהוא לא רוצה אותו, אבל הוא מוודא שהוא ירצה אותו כדי שהוא יוכל להיות מודע שזה קיים, ובו זמן לשכוח את זה כדי שהוא יוכל להרגיש מזרע, ועדיין מתלונן על זה, ועדיין שואל איך להיפטר מזה, אבל עדיין רוצה את זה. מלא סיפורים ועניינים קורים בתוך המחשבה התמימה שאומרת, רע לי או טוב לי. תן את הסיכום שלך, בבקשה. אם אפשר לשאלה לך? כן. לגבי הסוף. תדבר. לגבי הסוף, מה שאני הבנתי, שיש כמה אופציות שם, אני לא הבנתי. זה כמה אופציות, או זו אותה אופציה רק... איזה סוף, איזה סוף? אם אדם מוחק את הדברים הטובים... יש פה תהליך שלם. בסוף, בסוף.
כאילו, בסוף יש דבר אחד. או שאתה נעלם, או שאתה לא... בסוף זה אותו דבר, בסוף זה הכל אותו דבר. שלושת התיאורים זה אותו מצב נפשי? תראה, בסוף, בואי נתת לך דוגמה. נגיד שבן אדם ישנה בתכלית השנאה את זה שאין לו כסף. נגיד, או להפך. מה המשמעות של זה ההיפוך? אם בן אדם יאהב בתכלית האהבה את זה שיש לו כסף. יש כסף, אין כסף. כל אחד בעוצמה מסוימת אוהב את זה שיש, אוהב את זה שאין, אוהב את זה שאין, או שונא את זה שיש, שונא את זה שאין. אם בן אדם מגיע למצב שהוא שונא בתכלית השנאה את זה שאין לו, זאת אומרת בעצם שהוא אוהב בתכלית האהבה את זה שיש לו. אז מה שיקרה זה שאם אלוהים יחליט, תקשיב, לא אכפת לי מה אתה רוצה, אין, אז באותו שנייה אתה לא קיים, כי אתה לא יכול להיות גם באי אפשר, אם הוא פה, אני לא פה. כאילו, תכלית השנאה, ושאתה מוכן לוותר על קיומך אם הדבר הזה קורה. לשנוא משהו בתכלית השנאה, פירושו, שאתה מוכן לוותר על הקיום שלך, אתה אומר לאלוהים, תקשיב, לא אכפת לי מה אתה רוצה, אני לא מוכן לזה. ואם אתה גורם לזה לקרות, אז אני מבטל את הקיום של עצמי, אני פשוט מפסיק להאמין לקיום של עצמי, אני לא מאמין לך שאני קיים וזהו. אוקיי? עכשיו, בתכנית השנאה, עכשיו, מה יקרה בעצם? אז אלוהים יש לו שתי ברירות, או להביא לך את הכסף, או שאתה מעלים את עצמך. כאילו, הוא לא יכול להכריח אותך להיות קיים, אין אפשרות כזאת. פשוט תפסיק, אתה פשוט כל כך תרגיש רע, שכבר כל היתרונות בקיום שלך התבטלו, ואז אתה כבר לא תאמין לקיום שלך, כי אין בו יתרון לשבורת חסרון הרבה עיניך. וזה גם להפך. מה להפך? שבעצם לשנוא משהו בתכנית השנאה, זה בעצם אומר לאהוב את ההיפוך שלו בתכנית האהבה. אבל אם אתה אוהב את המחשבה שאומרת, יש לי כסף בתכנית האהבה, זה גורם לך להתאחד עם המחשבה הזאת, עד כדי כך שאתה לא יכול לחשוב על ההפך שלה. כי אם אתה יכול לחשוב על זה שאין לך כסף, זה אומר שאתה לא מספיק אוהב את הכסף. אם היית אוהב אותו, לא היית יכול לדמיין שאין לך כסף. לא היה אכפת לך, גם אם אלוהים היה בא ואומר, אין לך, אני לא יודע מי אתה בכלל, יש לי, אל תקשר, יש לי. זאת אומרת, עוד פעם, אם היית כל כך אוהב את הכסף, לא היית מסוגל לדמיין שאין לך כסף. כל שקל שלא היית יכול להרגיש שאין לך כסף. עכשיו, עוד דבר, זאת אומרת בעצם, שאם אתה חושב שאין לך כסף, אז אתה לא באמת אוהב את הכסף, אתה אפילו שונא אותו, איך אני יודע שאתה שונא אותו? כי אתה לא חושב עליו כל הזמן. אם אתה חושב עליו, אולי אתה יכול לחשוב על זה שאין לך. אותו דבר נגיד על כאב, נגיד שכל לך רגל, אם היית כל כך אוהב את הרגל שלך, וכל כך אוהב את ההנאה שיש ברגל, אז היית כל היום חושב על כמה טוב לך ברגל, אז לא היית יכול לחוש כאב, כי לא המקום במחשבה הזאת להיכנס. אתה כל כך עסוק בליהנות, להפיק הנאה מהרגל, שאתה לא יכול לחשוב בכלל, אין זמן, אין זמן ומקום שהמחשבה של ה... כן, ברגל תיכנס. אלא מה? שאתה גם לא באמת אוהב את זה שטוב לך. אתה גם כן, שטוב לך נגיד ברגל. אתה גם כן לא רוצה את זה. אז אם אתה לא רוצה את זה, יש מקום למחשבה של הכל ברגל להיכנס. יש פה דברים שהם אולי נשמעים קצת מיסטיים, אבל זה ככה. מה בין זה לתופעת התאבדות ממשהו? התאבדות זה דומה. כי אתה אומר, אם ככה וככה אני מתאבד. זה אותו דבר. זה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר. למה? כי בן אדם שמתאבד בגלל שאין לו כסף, הוא לא באמת שונא את זה שאין לו כסף. כמובן, אני אתן לך דוגמה, אם בן אדם היה שונא את זה שאין לו כסף, הוא לא היה מוכן למות עם המחשבה שאומרת שהוא מת בלי כסף. הוא אומר, אני אלך עד יומי האחרון ואני אעבוד, העיקר שיהיה לי כסף.